השכר שמקבלים פה הוא שכר לא גבוה, אנשים שעובדים כאן. ופשוט יש פה ערך מוסף של הנתינה. זה לא סתם עוד ארגון. זה ארגון עם נשמה. לקחת האוכלוסייה הזאת, להתייחס אליה כאנשים רגילים. באמת, כי אנשים רגילים, לתת להם כאילו, הם לא שונים. מה שיש בחברה, הם צריכים לקבל על פי היכולות שלהם. ואני אומר לך, אני מוריד את הכובע בפניהם, ואני פשוט, אני נדהם כל פעם מההתחלה. שנייה, עליזה. אם עם יכולה, עוני וחולה, אם משהו מציק להם, והיחס והתקשורת שלי ושלהם, שזה נותן לי באמת שקט נפשי. המדריכות בודקות בצניעות רבה מאוד את הגוף אם אין בו פצעים. המדריכות משגיחות על הלבוש שלהם, לראות שהם לבושים נקי ויפה, והם מסודרים והם מסורקים. ובחגים המדריכות מזמינות אותם אליהם הביתה. על זה אני מתכוונת הכבוד. אני ממש נהנית לראות איך הם דואגים עד הדבר האחרון. הם עושים עבודה קודש, הצוות פה בהקים חדרה. כל אחת עם לב כזה גדול. ואני אגיד לך 10 פעמים, אני חוזרת ואומרת, אני לא חושבת שיש בעוד מקום בארץ לבר כזה.